ופה בשידור אנחנו חוזרים. אהלן עומרי. אהלן, נעים מאוד. שוב, מה שלומכם? אחלה. מצוין. בוקר טוב. אז פה אני רוצה כן ללכת למקום הזה, כי אמרת ערכים מקודם. ואת הלכת עכשיו פה לעניין של צורך. זאת אומרת, אמרת, אני יודעת שיש לי עכשיו, אני רצה לא רק בשבילי, במילים אחרות. אני רצה גם בשביל המתאמנים שלי, כי אני סוג של צריכה לעבוד עבורם, דוגמה אישית, לכש... הם יגידו לי קשה לי או לא בא לי או זה, אז הנה, עשיתי את זה כמוכם, אתם יכולים, גם אני יכולה. את בעצם רואה את עצמך בתור המנטורית שלהם, שצריכה, חייבת אפילו, לעבוד דוגמה אישית, כדי שגם הם יתמודדו עם זה. אז יכול להיות שהערך שחשוב אצלך, הוא באמת המקום הזה של הדוגמה האישית, או המקום הזה של לבוא וההוכחה הזאת, שגם אני יכולה, ואני רוצה שגם אתם תצליחו, ואני אראה לכם שאני יכולה, כדי שתיקחו ממני את ההשראה. אז קודם כל, זה, אני אסתכל על זה ואני אגיד ככה, קודם כל, זאת הדרך שלי בחוויה, וזה בסדר שיהיה לי קשה, ואני משתפת גם כשקשה לי. לא קל לי, זה לא קל, וזה מאמץ פיזי ומנטלי, קשה מאוד כל הדרך. לא כל הדרך, אבל בשעות מסוימות. אבל אני מתמודדת עם הקושי הזה. ובהתמודדות הזאת כן חשוב לי לשמש דוגמה לילדים שלי, למתאמנים שלי, כי החיים לא הכל הצלחות ולא כל החיים חגיגות, אלא החיים מזמנים לנו באמת המון אתגרים בדרך מכל מיני סוגים, ורצים למרחקים ארוכים, מסתכלים קדימה. ואחד זה לשמש דוגמה, ובאמת אם אני יכולה, אז כל מי שיחלום גם יכול. ועוד פעם, אני לא מדברת על איזה תוצאה או כמה מהר, אני מדברת על הבינג. הדוינג והבינג. ועוד דבר, זה מבחינתי מאוד חשוב, זה שבגלל שאני מאמנת היום, אז כשנורא קשה לי, אני מדמיינת ממש מתאמנים ספציפיים שאני יודעת שקשה להם, ומה אני אומרת להם לעשות, ואז אני משתמשת בכלי הזה לעודד את עצמי. יפה מאוד, יפה מאוד. אחד הכלים הנוספים שאנחנו משתמשים בהם, זה כמו דמיון מודרך, ביום שלפני, או לילה שלפני תחרות, לפני שככה מניחים את הראש על הקר, ורק אז ולא לפני, כדי לא להיות מוסך משום דבר, זה לעבור את כל התחרות מהרגע שקמים בבוקר. מהבוקר עד קו הסיום, לדמיין אותה, לראות את הסרט, את עצמך שם, ועושה הכל בצורה הכי מוצלחת והכי טובה שאתה יכול לדמיין. ואז הנה, ראית, קודם כל ראית את עצמך מצליח. ראית שאתה יכול, הצלחה אחת כבר יש לך, ועכשיו, מחר בבוקר תקום, ופשוט תחזור על ההצלחה הזאת, על התהליך. העיקרון הזה, אגב, הראשון שלפחות הגע אותו, נקרא סטיבן קובי, עם זה שכתב את שבעת הרגלים של אנשים אפקטיביים במיוחד, הוא קרא לזה כל דבר נברא פעמיים. פעם ראשונה בראש, פעם שנייה במציאות, והדמיון מודרך ידוע גם היום, כי המוח לא יודע להבחין באמת בין מציאות לדמיון, הוכיחו כבר אפילו שאנשים יכולים לשפר אפילו את השרירים שלהם. רק מעצם המחשבה על האימון, ממש בדקו את זה במחקרי ה-FMRI, וממש מטורף, אז לגמרי כלי ש... מאפשר לנו לפחות לחוות באמת את ההצלחה הראשונה. מה אתם אומרים למתאמנים שבאמת, מה הכלים הראשונים שאתם נותנים למתאמנים, כשהם אומרים לכם, או יודעים מה, אפילו אחרי שהם נשברים, כדי שהם לא ישברו בפעם הבאה? מה שנקרא הדברים הראשונים שאתם זורקים להם כתעשה ככה אחרת בפעם הבאה? אם זה בזמן אימון, וקודם כל חשוב לציין שברוב מוחלט של האימונים, אנחנו שנינו נמצאים באותה קבוצה. אנחנו מאמנים ביחד, ואז אנחנו גם... יודעים לזהות קצת יותר. לפני שמגיע לא רוצה יותר, לא יכול יותר. אבל אנחנו... רואים את היתה הזאת, את ה... אבל הדרך הנכונה, והדרך הנכונה והמשרתת היא, כמו שדיברתם קודם, על להסתכל על החצי כוס המלאה, זה, אוקיי, לא קרה שום דבר, בוא נראה איך אנחנו כן מצליחים, בוא נראה איך אנחנו כן. אז אם מתחילים לרוץ ופתאום... נשבר, לא יכול לרוץ. ומה אם הבן אדם אומר, אתה אומר לו, לא נורא, לא קרה שום דבר, אבל הבן אדם הזה, זהו, חווה כישלון, והוא אומר, לא, אני ידעתי שאני לא מסוגל, ידעתי שאני לא יכול, ומתחיל להלקוט את עצמו בלמה זה לא יקרה, מה ההתמודדות שלכם במצב כזה? איך אתם עוזרים לו בכל זאת, ככה לאסוף את השברים ולהחזיר אותו למסלול ולהגיד באמת לא נורא? אם הוא הפסיק לרוץ למשל, אז לא נורא, ותעבור להליכה. תעבור להליכה. עיקר אל תעצור. אל תעצור, תעבור להליכה, זה בסדר.
אם גם זה, אם גם זה לא, אין בעיה, בוא נעמוד, בוא נעצור רגע. לא, לא, בוא נעצור רגע. תרגילים, לחזק, להראות. נשתה מים, נשתה זה, אנחנו מביאים גם, מראים גם דוגמאות, או נוגעים בפרטים שעשויים היו להיות הסיבה שבגללה הוא חווה את זה. אז למשל, כמו שנעמי אמרה, חיזוקים. אז השירים, אתה יודע, עדיין לא יודעים איפה זה בא להם. תזונה. אז אולי כדאי שנוכל קצת אחרת. מעולה. אוויר, אנחנו עובדים גם על נשימות, איך לנשום, איך זה. ואז בוא תנסה שוב. הנה, נתנו לך כלים חדשים, כבר קיבלת כלים חדשים, והנה, בוא להצלחה הבאה שלך. מה שחשוב זה שאנחנו בודקים איתו, מה קרה? זאת אומרת, מקשיבים לו, מסתכלים עליו, ואז ביחד איתו הולכים צעד אחד אחורה ומנגישים את היציאה הבאה. נורא קל לוותר, ואנחנו אומרים, קל, אתה כבר פה. בדיוק אותו קילומטר 33, אתה לא יכול להמשיך יותר, אתה כבר פה. אגב, שזו בעיה של המשווקי מרתון למיניהם, נקרא לזה, כי וואנס אומרים כל הזמן, זאת אומרת, אני בתור אחד שהציב לעצמו לרוץ מרתון, וישר, מחפש קצת מאמרים, קצת זה בכלל, לקרוא טיפה, ישר נתקל בקיר הזה שקראת, לא של ה-33, כאילו זה כבר איזושהי שתילת אמונה, כי אני יודע שכשאני אגיע לקילומטר ה-33, אמור לי להיות קשה. אבל זה לא נכון. זה לא בהכרח. לגמרי, אני אומר זה לא בהכרח, אבל אתה יודע, בסוף המוח שלנו, כשהוא קורא שהרבה מאוד אנשים, כשהוא מגיע לקילומטר ה-33, הוא אומר, הנה הרגע שאני אמור להישבר, הנה. אז אתה יודע מה אנחנו עושים. זה אמונה שהיא לא נכונה. זה לא נכון. אסור לשווק אמונות כאלה. אז תראה, מי שמשווק שישווק זה קיים, ואנחנו גם לא מסתירים מידע, אבל בדרך האימון שלנו, המתאמן מגיע, כל פעם עולה בקילומטראז' ואז באימון הוא עושה 30 קילומטר, ועושה 32, ועושה 34, והוא רואה שהוא יכול. לומדים את התזונה, לומדים את השתייה, לומדים מה משרת אותו, לומדים מה עוצר אותו, לומדים קצב לב שמפריע לו ומתים. זאת אומרת, אנחנו לומדים ביחד עם המתאמן מה משרת אותו. וכשלומדים את זה נכון, לפעמים, לעתים קרובות, גם אין תקיר. עכשיו, ויש מרוצים שיש. זה לא קשור להכנה הכי טובה שעשית. אבל עוד פעם, לנו חשוב, בואו נתמקד בדרך שלך, במה שאתה עושה, בחוויות שלך, ועם זה הסיכוי שתצליח הוא מאוד גבוה, כי ככה גם תכיר את עצמך הכי טוב. וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, שאני רוצה לחבר כמובן גם הארדקור לעולם ההתפתחות האישית, בגלל שבסוף אין דרך אחת שנכונה לכולם. אין שיטה אחת שנכונה לכולם. זו גם החשיבות לאימון בכלל, זאת אומרת, האימון קואוצ'ינג בכלל, מגיע מעולם הספורט. אז בסוף, כשאנחנו מדברים על פה ריצה, יכולנו באותה מידה לדבר על שחייה ולדבר על טיפוס שרים, זה לא משנה באמת התחום והענף, בסוף זה אותו הדבר, וההתמודדות היא אותה התמודדות, והאתגרים הם אותם אתגרים, ואנשים פשוט צריכים להבין שהחשיבות של מאמן, זה בעיקר בזה שהוא רואה אותך מבחוץ, כי מבפנים קשה לנו מן הסתם להעיד על עצמנו, הוא יודע להתאים עם הניסיון שלו את המודלים בין הגופנים, הפיזיים, הנפשיים, המנטליים, הכל, למה שנכון לך, והכי חשוב זה פשוט תעשה, תטעה, לא נורא. עכשיו בוא נבין מה לא עבד, ובוא נתקן את זה פעם הבאה, עוד הפעם, בהמשך למה שאמרנו קודם, קודם תעשה, אתה תטעה, בוא נניח מראש, אתה לא תצליח, יהיה לך חוויות של כישלונות, מובן מאליו, אל תצפה שהכל יהיה הצלחה, אגב, זו בעיה של הרבה אנשים, תצפה מראש שההצלחה תהיה ליניארית, כשבפועל היא כזה סללום כזה משוגע. אנחנו גם אומרים, זה טנגו, יוצאים מצד קדימה, שניים אחורה. אנחנו גם נמנעים מאוד, משתדלים להימנע להשתמש במונח כישלון, כי אנחנו לא רואים באמת בזה כישלון. משהו? זה כן חוסר הצלחה, זאת אומרת, הצבת יעד, ואולי לא הגעת אליו, זה עדיין לא כישלון, זה רחוק מלהיות כישלון. את כל מה שלמדת בדרך, הוא שווה הרבה פעמים, הרבה יותר מאשר מה שהצליח לך בדרך להצלחה. ודיברנו גם על הצלחות קטנות. אחד הדברים שאנחנו ככה מנסים להנחיל למתאמנים, מתאמנות, כאלה שרק התחילו, קמו הרגע מהקורסה, פעם ראשונה, בהתחלה הרי הם הולכים קצת, הם משלבים, הולכים, ריצה וזה, פעם ראשונה רץ 300 מטר, 500 מטר, 1,000 מטר. לך לחגוג? אבל לך לחגוג, תלכי הביתה, תכתבי על דף A4, כאן גר האישה שרצה 1,000 מטר, ותתלי על הדלת בבית, החוץ, או בדלת מבחוץ, כל פעם שאת תבואי הביתה, תסתכלי על זה ותגידי, וואלה, איזה אישה שווה אני, שלא לדבר על הפידבקים שתקבלים מהשכנים. אז הנה, זאת הצלחה מאוד קטנה. נכון. רצתי 300 מטר, רצתי 1,000 מטר.
אבל הנה אני יונקת ממנה את כל מה שאני צריכה כדי להתקדם הלאה. נכון. אז אפרופו כישלון, אז אני רוצה באמת בדקות שנותרו, מה ההגדרה שלכם לכישלון? או אולי אם נכשלתם באיזשהו משהו שרציתם לעשות, כאילו, מה גרם לכם להגיד כאילו, אוקיי, זה כישלון. עכשיו, לא בהגדרה המסורתית, מה ההגדרה שלכם? כי אמרת, אני לא מגדיר כישלון. כן, אחלה. מה ההגדרה שלכם לכישלון? חוסר הצלחה. אז מה, לא השגת את היעד בעצם? לא השגתי את היעד. לא השגתי את היעד. אז מבחינתך אתה פשוט רק סמנטית. לא כישלון, אלא חוסר הצלחה. לא השגתי את היעד, למרות שעבדתי. אולי אם נרצה להגדיר באמת כישלון, כישלון זה כששמתי לעצמי יעד ואפילו לא התחלתי. אחלה. אז מבחינתך כישלון זה אומר לא לעשות. זה יכול, זה בדיוק. מעולה, אחלה. שזה... אני גם חושבת שזה לא כישלון שאתה בדרך לשנות את היעד. זאת אומרת, לפעמים אני לומדת כל כך הרבה בדרך, אז אני מבינה שהיעד שהצפתי הוא לא נכון עבורי. ואז זה סתם להתעכל בקירות, והקירות האלה מיותרים. וזה לא רק שזה לא כישלון, זאת הצלחה ענקית. ברור, להבין שזה לא נכון לגמרי. עכשיו תראה, החברה שלנו שופטת אנשים לפי הצלחה, כישלון, דברים כאלה, ואני חושבת שזה טעות עצומה. כי כל בן אדם, ואתה אמרת את זה קודם, כל בן אדם הוא שונה, התהליכים שהוא עובר הם שונים. כמו עם ילדים, אתה מגדל בבית שלושה ילדים, הם לא צריכים שלושתם את אותו דבר, והם לא יגיעו שלושתם לאותה תוצאה. ואז אני אומרת שדווקא יותר חשוב, זה חשוב ונכון לקבוע יעדים, וזה בסדר להגיד בדרך, היעד הזה הוא לא נכון עבורי, או הוא לא נכון עבורי לגמרי, עכשיו. לגמרי. כי אם אישה בתקופה, סתם אני אתן דוגמה, אישה בתקופת גיל המעבר עם כל מיני בעיות הורמונליות, והציב היעד, זה אולי שווה לשנות טיפת היעד, כדי שהיא תגיע אליו נכון, ולא עם חוויית אכזבה לגמרי. גדולה מעצמה, שירד לה ביטחון. ואני יכולה להגיד פה במקום אחר, בדרך שאנחנו מלווים אנשים, אני יכולה להעיד על נשים וגברים, אבל אני פשוט אתן את הדוגמה על דקלה, כי זה תמיד יושב לי. בחורה שעשתה אצלנו תהליך הכנה לחצי מרתון, ובסוף התהליך היא אמרה, תקשיבו, הרווחתי כל כך הרבה בדרך, היום אני יודעת כמה אני שווה, אני הולכת לבוס שלי, אני אומרת שאני רוצה הכרה במעמד שלי, והכרה ברמת שכר. והיא עשתה את זה, ומאז היא רק מתקדמת, והיא כל פעם אומרת, מה שאני חוויתי בדרך על עצמי, בתהליך הזה, הוא נתן לי כל כך הרבה כלים לחיים, ועם זה אני ממשיכה וכובשת שיאים ועוברת ומגישה מועמדות ומרצה, והביטחון שאני צברתי, הוא חוויתי אותו בגוף שלי. בדיוק. זה בעיניי, אין דבר יותר טוב מאשר... זה גם רק ככה ניגע, זה אחד ההבדלים בין, דיברנו על זה שלא משנה בעצם באיזה תחום אתה עושה דרך, היא תמיד תוכל לקחת מן הכלים ולהשתמש בהם, אבל בפעילות גופנית יש משהו שמשלב גם את הגוף וגם את הנפש בצורה כל כך אינטנסיבית, בצורה כל כך עמוקה את שניהם יחד, שהחוויה ומה שאתה מפיק ממנה היא עוצמתית. ללא ספק. הנה, יש לכם בדיוק, כן, משפט, אני נותן לכם, ברור, נותן לכם משפט סיום לפני שאלה האחרונה שלי, ואז... אני רוצה לקחת אותנו רגע צעד אחד. רוני ואני עובדים בהתנדבות עם קבוצה של חולות ומחלימות מסרטן השד. כל הכבוד. ושם, אני אומרת את זה דווקא שם, שדרך חוויית הריצה, דרך הפגיעות הגופנית שלהם, הן מצליחות להרים את הראש, לייצר חוויית הצלחה, לחייך לעולם, ולדעת שהן שוות ויכולות. ועוד פעם, זה דוגמה לדרך, להתכווננות קדימה, לבינג, ובאמת להצלחה. לגמרי, לגמרי. משפט סיום שלך, רוני? אני אקח את מה שנעמי סיימה בו, ואז כמו שהנשים האלה, שבחלוקת הקלפים, קיבלו איזשהו קלף שלא כל כך משרת אותם, והן הצליחו להפוך את זה לאיזשהו כלי, איזושהי אפילו מקפצה שחשפה אותם לעולמות אחרים שלהן עצמן ולקחה אותם קדימה. אז שוב, זה לא ש, אתה יודע, להגיד, הסרטן היה בשביל מתנה. ברור, אנחנו לא שם, ברור, ברור. אבל הוא כבר יש, הקלף הזה כבר בדיוק. חולק, יאללה, בוא נסרק את המקסימום. בדיוק, בדיוק, אז זה באמת... זה מה שנקרא מהלימון לימונדה. לגמרי, אני רוצה לפני שאלה אחת רק לומר באמת שספורט, אם מי מכם ששומע, מאזין, צופה, אם אתם לא עושים, עזבו רגע יעדים, עזבו הכל, פשוט תתנסו, פשוט תנסו, תחוו, תראו את תחושות ההצלחה, כי בעיניי ספורט זה אחד הכלים הטובים ביותר ל...
התמודדות מנטלית בין היתר, בלי קשר לכל התועלות הבריאותיות שכמובן עומדות בפני עצמן, ואני יכול לדבר על זה לא רק תוכנית אחת, אלא הרבה מאוד תוכניות רק על העניין הזה. אז אולי אגב תהיה עוד הזדמנות, נראה, נדבר אחרי זה, נביא אתכם עוד הפעם. אז באמת קודם כל תודה על שהייתם, ועכשיו רק שאלה ציום, מי מהצופים והמאזינים שרוצה באמת להתחיל להתאמן לקראת משהו או לחוות את הדברים האלו, איפה הוא יכול למצוא אתכם? הכי קל זה להיכנס לאתר שלנו, NR Spirit, N-Nomi, R-Roni Spirit, ושם יש את כל המידע ויותר, ודרך שם אפשר להגיע אלינו, זה תענוג. הדרך הטובה. תענוג, תענוג. אנחנו נשמח לקחת אנשים, להגשים את החלומות שלהם. דרך הספורט והלאה, לחיים עצמם. אכן כן. מעולה, תודה, מעולה. עמרי. תודה לכם, תודה נעמי, תודה רוני. אני ממש, ממש ממש אוהב את הרעיון הזה. אני חושב שהצופים והמאזינים לא רק קיבלו פה הרבה השראה מכל הסיפורים, אלא גם קיבלו באמת כלים פרקטיים להתמודדות מנטלית. וזהו, מאזינים, צופים, תודה לכם על שהייתם איתי בעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס. כמו שאתם יודעים, אם אתם רוצים לקבל ממני עוד, חפשו אותי בגוגל, ביוטיוב, בספוטיפיי. והכי חשוב, תבואו לכאן גם כן בשבוע הבא, ראשון ב-10. אנחנו כאן, כמו תמיד. תודה שהייתם איתי. נתראה בשבוע הבא.